אריאל, ככה נהגתי לפנות אליך בחלק גדול מחיי הבוגרים. הייתה לי הזכות להיות חלק ממעגל האנשים שעבדו בשבילך, איתך ואותך. זכות גדולה לראות איך אתה מתייחס ברצינות ובכבוד עילאי ובאחריות לתפקיד ראש הממשלה. ראש הממשלה של מדינת ישראל, איך אתה לומד נושא חדש, איך אתה שוקל ומקבל החלטות, איך אתה מתכנן, לומד מהן ההשלכות של ההחלטות ומהלכים, ובעיקר דואג לעתיד מדינת ישראל שהייתה חשובה לך כל כך. בשיר החינוך של ראש השבט, מתוך מזמור כללי שכתב המשורר פבלו נרודה בתרגומה של טל ניצן קרן, מצאתי דמיון רב למסלול, לתהליכים ולהבשלה שעבר אבא שלי עד הגיעו לתפקיד ראש הממשלה. ניתן היה לחשוב כמעט כאילו השיר נכתב במיוחד עליו באופן אישי. החינוך של ראש השבט. לאוטרו היה חץ דק, גמיש וכחול היה אבינו. שנותיו הראשונות היו כולן שתיקה, נעוריו היו שלטון. בחרותו רוח משולחת, הוא התכונן כחנית ארוכה. הרגיל את רגליו למפלים, חינך את ראשו בקוצים, התחרה בלמה, שכן במחילות השלג, ערב לטרף הנשרים, חשף בציפורניו את סודות הסלע, אחז בפרחי האש. ינק אביב צונן, נשרף בין קיקי גיהנום, היה צייד בקרב עופות דורסים, גלימותיו נצבעו ניצחונות. הוא חקר את איומי הלילה, נשא את מפולות הגופרית. הוא היה למהירות, לאור פתאום. הוא נטל את איטיות הסתיו, עמל במאורות נעלמות מן העין. ישן בין סדיני הקרחון, נהג בדיוק כחיצים. שתה דם בר בדרכים, חטף מן הגלים את אוצרם. היה לסכנה כאל קודר, סעלד בכל מטבח בכפרו, למד את אותיות הרעם. רכרח את האפר הזרוי, עטף את ליבו באורות שחורים. פענח את חוט האשן המסתלסל, טבע את עצמו מסיבים שתקניים. שימן את עצמו כנפש הזית, היה לבדולח קשה שקיפות. למד להיות רוח הוריקן, נלחם בעצמו עד שקיבע את דמו. רק אז היה ראוי לעמו. הבית סביב אריאל, הבית סביב הוא רואה את העם הנאסף ומתגורר, מתגודד סביב הגבעה. הבית הוא רואה כיצד הם עודים לך שהגנת עליהם, איך הם מוכירים אותך ששמרת עליהם והובלת אותם, איך הם אוהבים אותך, איך הם מתגעגעים אליך ומרכינים ראש. היית ראוי לעמך אבא. משמר יעבור לדום. משמר אדום, משמר יעבור לנוח, עמוד נוח. דברי פרידה מפי הבן גלעד. בערב ראש השנה 1967, כשעומרי היה בן 3 ואני הייתי בן 11 חודשים, נהרג אחינו הגדול גור בתאונת נשק. זה היה ללא ספק האירוע שהשפיע על הבית והמשפחה שלנו יותר מכל. אין לך דבר עצוב ממותם של ילדים, תחושת ההחמצה על מה שיכול היה להיות ולא קרה, הצער, הגעגועים, אובדן של חיים שלמים מלאי הבטחה. גור היה ילד מיוחד, בעל חוש הומור, מנהיג טבעי בין חבריו ופרש מעולה. עובדה מדהימה היא שאבא שלי לא פגע בעצמו, אלא המשיך לחיות. כמה סבל יכול אדם להכיל, ולשם מה? עוצמת הכאב איננה פוחתת עם השנים, רק המרווחים בין הדקירות ארוכים יותר. כך הוא עצמו ניסח זאת פעם. היותו רגיש כל כך ואינטליגנטי להפליא, היו למעמסה בנסיבות ההן. הוא נשאר, והמשיך. הרי הייתה אישה ועוד שני ילדים, ותחושת האחריות המפותחת שלו, שלא נעצרה אף פעם רק במשפחה. אומרים שאי אפשר לחיות שבועיים בלי כליות. אז אומרים. אמרו גם שאי אפשר להתגבר על הטרור בשנות ה-50, עד שביצעת את פעולות התגמול של 101 והצנחנים.
אמרו שאי אפשר לבצע איגוף של טנקים דרך הדיונות מצפון לאום כתף, עד לקרב המזהיר בו יבקעת את המערך המצרי המרכזי בסיני בששת הימים. אמרו שאי אפשר להקות את הטרור בעזה בראשית שנות ה-70, עד שטיפלת בו והסתרר שם שקט למשך 10 שנים. אמרו שאי אפשר לחצות את תעלת סואץ במלחמת יום הכיפורים, עד שהובלת את מבצע אבירי לב והכרעת את המלחמה. אמרו שאין ברירה, ועולים מברית המועצות המתפרקת ישוקנו באוהלים, אבל אתה דאגת שלא יישאר עולה אחד ללא קורת גג. אמרו שאי אפשר להתגבר על הטרור הפלסטיני בראשית העשור הקודם, אז אמרו, אבל אתה החלטת על מבצע חומת מגן, ועשית סדר שנשמר עד היום. פעם אחר פעם הפכת את הבלתי אפשרי למציאות. כך נרקמות אגדות, ככה נוצר אתוס של עם. את המשימה מבצעים בשלמות ולא עוזבים פצועים בשדה הקרב. אלו שניים מערכים שהנחלת לצבא כולו. את השלמת המשימה למדת עוד כילד בכפר מלל, בעבודה הקשה עם עורך האביירה וסמואל על אדמת החמרה של השרון. את עיקרון פינוי הפצועים למדת על בשרך, בלטרון. כך תיארת את היום הנורא ההוא, 26 במאי 1948. מכל עבריי הרוגים ופצועים, כולם חברים, כולם מאזור השרון, רובם מכפר אחד. אנשים שגדלת איתם, הנה, הם פה, בשטח הנורא הזה, קרובים אל המוות, ואתה אינך יכול לעשות למענם כלום. אבודים. זו הייתה הפקודה הקשה ביותר שנתתי בימי חיי. היו אחרות, בסדר גודל שונה, באחריות שונה. אף אחת לא הייתה חמורה כל כך. הסתכלתי על הפצועים שלי. ידעתי שאני רואה אותם בפעם האחרונה. ידעתי שישחטו אותם. נתתי את הפקודה. בפעם הראשונה והאחרונה בחיי כמפקד. לסגת. לסגת ולהשאיר את הפצועים בשטח. לא הייתה ברירה. הייתי מוכרח להציל את הבודדים שנשארו בחיים. שכבתי שם, נטרף מכאבים. הבודדים שיכלו לנוע חלפו על פניי. גם אותך להשאיר כאן? כן, גם אותי. ראיתי את העיניים של המסתלקים. היו בהן תדהמה, צער, כאב גדול. המבט הזה מלווה אותי עד היום. תמיד. קרוב ל-60 שנה נמצאת בחזית התרחשות האירועים בישראל, תוך שאתה לוקח בהם חלק פעיל ומרכזי. אין תחום בחיי המדינה שלא נגעת בו, השפעת עליו והטבעת עליו את חותמך. מביטחון המדינה בצה"ל, כשקבעת סטנדרטים והגעת לשיאים, בחקלאות, בתעשייה, בעלייה, בבנייה, ביחסי החוץ ועוד ועוד. אין מקום שטביעות אצבעותיך אינן ניכרות בו, בדמותם של יותר מ-100 יישובים פורחים, ברמת הגולן, בגליל, בשומרון, ביהודה, בנגב ובערבה. גם מי שיש בליבו עליך בשל אובדן היישובים בעזה, כדאי שיזכור. אתה הקמת בארץ ישראל מעל 100 יישובים יותר מאשר כל אחד אחר. הביטו סביב, הנוף יפה עד כאב. במשך שנים סיירנו יחד בשדות האלה, בין הכבשים לפרות, בפרדס ובשטחי המרעה. כשהייתי ילד, אתה נהגת בג'יפ, וכשגדלתי, נהגתי אני. סיורים ארוכים. לעתים היינו מדברים, ולעתים שותקים וחושבים מחשבות. סיורים רבים הסתיימו כאן, על הגבעה הזאת. אתה יושב על ספסל העץ, מביט חליפות בנוף ובקבר של אמא. אינך באמת חי במקום אם אינך קובר בו את מתיך. יום שבת, חדר 10 במחלקה בתל השומר. אנחנו לידך, נכדיך מתרוצצים בחדר, המולה של בית, השיחה הערנית וקולחת, ממש סצנה מחדר האורחים שלנו בבית, כאן, במשק. ורק גיבור המחזה שוכב ללא ניה. מוזיקה ברקע. אריק לוי ואריק איינשטיין, אריק ואריק שרים לאריק.
אני מחזיק את ידך ומלטף את פניך, פני אבי הגובע. אבא אהוב, חזרת הביתה. משמר